איך אני אוהב את זה שיש לכם שאלות בעקבות השיעור היומי, אז קודם כל זה מראה שאתם רואים, ובית שאתם מתעניינים ורוצים להשתפר. אז השאלה שקיבלתי בעקבות השיעור היומי על העזרה, זה שכשאומרים לאנשים זה בעזרה, בוא אני רוצה לעזור לך, נגיד אני יועץ עסקי, אני עוזר, אז אומרים רגע, עזרה זה בחינם. אז אני לא יודע איפה קראתם שעזרה זה בחינם. עזרה חייבת להיות עם דבר שקוראים זה חליפין. אם אני עוזר לאשתי בבית, אז אני עוזר לה, אבל אשתי יש לה תפקידים משלה, ולי יש תפקידים משלי. זה יכול להיות שהיא המפרנסת העיקרית בבית, ואני זה שמגדל את הילדים, או הפוך, אני המפרנס העיקרי והיא מגדלת את הילדים. יכול להיות שאני עוזר לחבר, כי הוא בפעם האחרונה עזר לי לעבור דירה, ואני גם עוזר לו. הכל צורות של חליפין, אנחנו מחליפים משהו בתמורה למשהו. עכשיו, קחו בחשבון, שלצורך העניין יכול להיות שאני עוזר לילד שלי והחליפין שהוא נותן לי בתמורה זו אהבה, זה גם סוג של חליפין. אבל אם אני לא מכיר אתכם, אז יכול להיות שבא לי לעשות משהו בהתנדבות, אבל זה בטח לא יכול להימשך הרבה בהתנדבות, ולכן אני מציע לכל בעלי המקצוע שנותנים נגיד פגישה ראשונה במתנה, וזה בסדר לתת פגישה ראשונה במתנה, אני תמיד נהנה לתת פגישה אם מישהו צריך עזרה, באמת אני פגש איתו בכיף. אבל אם זה צריך להימשך, ברור שאתם יכולים להציע עזרה ואתם עדיין עוזרים לבן אדם ונותנים לו ערך במוצר שלכם, זה לא צריך להיות בחינם, אחרת איך תתפרנסו? איך תוכלו, אם לא תגבו כסף, להמשיך לתת לו שירות כמו שצריך? האמת שיש גם יחס ישיר שיש חוסר חליפין לסביעות רצון. האם שמתם לב נגיד פעם שיש יחס ישיר בין לקוח שלא שילם לכם לסביעות רצון שלו? שמתם לב שלקוחות שמשלמים הם לרוב לקוחות שמרוצים יותר, כי הם עסוקים בלקבל את השירות במקום להתלונן, לעומת זאת לקוחות שלא שילמו הרבה זמן יחפשו או צברו חוב גדול, תמיד יחפשו על מה להתלונן, זה כי אין שם את החליפים. אז לכן אל תתביישו להגיד אני עוזר לעסקים או עוזר לאנשים למצוא זוגיות, עוזר לאנשים בפיננסים שלהם בבית, עוזר להם בכל דבר שהם צריכים, עוזר להם לרדת במשקל וגובה על זה כסף. מי אמר שעזרה לא יכולה להיות בתשלום? אז חברים, תרגישו בנוח להציע עזרה, תרגישו בנוח לגבות על זה כסף, ותדאגו ממש ממש טוב לשמור על החליפין, ואל תיתנו ללקוחות להיות חייבים לכם כסף, כי לקוחות שחייבים לכם כסף זה לקוחות שאוטוטו יתחילו להתלונן שהשירות שלכם הוא לא טוב, כי כשהחליפין בחוץ קל מאוד להתלונן, כי בן אדם רוצה להרגיש בנוח עם זה שהוא לא משלם לכם והוא לא בחליפין איתכם. אז נתתי לכם ככה כמה שיעורים בשיעור אחד, מקווה שאהבתם, ואתם תמיד מוזמנים לפנות אליי בשאלות או אם אתם צריכים עזרה. יאללה, שיהיה יום נפלא, אנחנו נתראה בשיעורים הבאים. ביי ביי.